הנה החסידה היא תקועה על העץ, היא כבר ניסתה הרבה זמן להשתחרר והיא לא הצליחה. ואנחנו חושבים מה לעשות. לא, זה כואב לה בטח ממש. טוב, אז עליתי על העץ בניסיון אולי הם פה? לשחרר אותה, אבל הרגליים שלה תקועות בתוך הענפים. נראה לי, זה רואה איפשהו הרצפה שם מתקות? לא. כבר אין לה כוחות לנסות. יו, הנה, זה מה שקורה. יש! זה מה שקורה. עוד קצת. תבואי מאחוריה שלא תנקר אותה. קחו את הענף, תחזיקי את הענף. יכולה? יש, הצלחנו! עשינו את זה. אז הצלנו את החסידה, אבל היא לא זזה. ניסינו לתת לה מים והיא לא שותה. אז בא, איך קוראים לך? מלאך השומר. עודד בא, בשנייה הוריד אותה מעץ האלון, ועכשיו הוא לוקח אותה לטפל בה. עודד אתה באמת. כל הכבוד.